בוקר טוב לכולם, אנחנו בנחלן השופט, מסע פסח, תנועת הנוער הלאומי 2011. אנחנו שמחים לראות כאן כל האוטובוסים, כל החניכים שלנו שהגיעו מהסניפים ברחבי הארץ. מקווים שיהיה לנו טיול מוצלח, מהנה, כיפי, לחזור כולם בריאים ושלמים. אמן, חג שמח לכולם. ברוכים הבאים לנחל השופט, היום הראשון. אותנו תמצא שם בכל המקומות, אנחנו כאן נולדנו וכאן רוצים לחיות. נוער אמיתי בארץ היחידה, ארץ הבחירה שלנו נועדה. היינו ועדיין ממשיכים לבנות, אבל לא מוכרים ואי אפשר לקנות. כל חניכי הנוער הלאומי עם טיול פסח, הוא היום השני שלנו, הוא מאוד קר, אבל אנחנו נשרוד את היום הזה.
special for you. DJ Jim. In the mix. In the mix. Сделайте маме ручки, так, маме ручки. Здравствуйте. שאתה מצלם את הדברים הכי לא קשורים.